בזמן הפריצה הפנימה נפתחת לנו אש, בשלב הזה ארנון נופל. אנחנו מנהלים קרב קשה מאוד בתוך החלל של הדירה הזו, שבמקביל אנחנו מתקדמים לעבר החטופים עצמם. תמרי, תמרי, חייפה כולה! הנה, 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 פה! איך הם מגיבים החטופים? איך אתה לוקח אותם? שלומי, אלמוג ואנדריה מאוד הופתעו. הם היו מבועלים. הם היו מאוד קואופרטיביים, ואני מניח שהייתה להם מוטיבציה מאוד גבוהה לנוע איתנו. במקביל, 200 מטר משם, הכוח השני פורץ לדירה שבה מוחזקת נועה ארגמני. ברגע שאתה מגיע לדלת, אתה עובד על אוטומט. אתה מניח, אתה פורץ, אתה נכנס, אתה מזהה את המחבלים, את החמושים, ואתה רץ כמה שיותר מהר בשביל להביא את החטופה. כמה מחבלים מה לא עומדים מולך? אצלנו היו 3 מחבלים. ואתם חסלים את כולם תוך... שניות בודדות. א' וד' מוצאים בכל רם. יעלום בידינו, יעלום בידינו. תרטפים אותה, נכסים אותה, מחבקים אותה מכל כיוון. הייתה יחפה, הייתה מאוד מבועלת. היא עדיין לא האמינה. זאת אומרת, גם כשהבאנו ואמרנו לה, באים להרביא אותך הביתה, באנו להציל אותך, היא עדיין לא האמינה. לקחנו אותה בסכמח ותעשו מחוצה.